כי אם כמות אשר תדפן רוח. הצדיק, כעץ עצו לך בלגמיים. מה? הוא יודע מה הוא רוצה, הוא קבוע במקומו שלו סדר, הוא מסודר. פריו ייתן בעיתו, זמנים, שימו לב, עיתו, עליה הוא לא ייבול, אוכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמות אשר תדפן רוח. מה זה רשע? מאיפה אתה הולך? לא יודע, אני זורם, נראה. לאן אתה זורם? לא יודע, אני זורם, נראה לאן זורמים החבר'ה, אני זורם איתם. אח שלי, אתה זורם איתנו? לאן אתם זורמים? לא יודע, כל הנחלים זורמים אל הים והים איננו מלא. בוא נזרום, ליה נראה זרימה, תיקח אותנו ונזרום ביחד. לאן אתה הולך? הלו, בן אדם, מה אתה זורם? אין לך תכלית בחיים שלך, לאן אתה הולך? כמות אשר תדפן רוח. הוא לא יודע מה רוצה מעצמו. אם אתה רואה עכשיו בן אדם פה הולך בה, הולך בה, בחוץ, הולך בה, מה אתה מבין ישר? מה אתה ישר מבין? מחפש משהו. שלח לי, מה אתה מחפש? נכון? אנשים ברחוב הולכים. מה? הוא מחפש, הוא לא יודע מה הוא מחפש, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. הוא אין לו תכלית, אין לו מסגרת. ומי יכול לבנות מסגרת בלי תורה? התורה בונה לאדם מסגרת מדויקת איך לחיות. הקדוש ברוך הוא ברא מסגרות בעולם. מסגרות, יש לכל דבר טריטוריה, יש לכל דבר שטח. יש את השטח, את התא המשפחתי, לכאן אף אחד לא נכנס. איש ואישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. ברם מסכת קדושין דף בית עמוד בית. מה זה מקודשת לי? לישנא דרבנן. ומה היא לישנא דרבנן? למה רבנן נקטו דווקא לשון של מקודשת? אומרת הגמרא דאסר לה כולי עלמא כהקדש. הוא אסר את האישה הזאת כמו הקדש. את מיועדת מיוחדת ומזומנת לי בלבד. ואסרתי אותך על כל העולם. אישה? זהו, רק של בעלה. בעל רק של אשתו. זהו, אני והוא שיענה. אין אף אחד לא נכנס פה, לא חודר. זה מסגרת, זה מערכת מסודרת. טריטוריות, אין כניסה לזרים. גמרנו. נסגר המהלך. גמרנו, האישה הזאת כבר אשת איש. טריטוריה אפילו אצל בעלי חיים יש, אתם יודעים. כל בעל חיים שלו את הטריטוריה שלו יבואי לאותו בעל חיים שנסה לפרוץ לטריטוריה, חד דתו להמית. אצל דגים יש טריטוריה, מי שאתם רוצים, הכל יש טריטוריות. טריטוריות בבני אדם, שיחצה את הגבול, יקבל כדור בראש. אין מה לעשות. מסתננים, לא מסתננים. גמרנו.